שלום, אנחנו מתחילים לעבוד בתוכנה של הפלאש. שיעור ראשון שלנו זה שיעור של בניית התנועה בסוג Shape Tween. לפני שנתחיל עבודה נפתח במה חדשה. File New, ב-New Document, חלון שנפתח לנו עכשיו, נבחר Action Script 2. ויש לנו במה חדשה, שימו לב שהיא קבועה, זה מה שנותן לנו תוכנה אוטומטית, ואני רוצה לשנות אותה, היא לא מתאימה לי. בשביל זה אני הולכת לחלון Properties, ובחלון Properties למטה יש לי אפשרות לשנות גודל של במה וצבע שלה. אני לוחצת ל-Edit, פותחת חלון Document Properties, למעלה יש לי אפשרות להכניס פרטים חדשים של במה, גודל חדש של במה שלי. אני אקח 600 על 500, אני אקח צבע כחול של הרקע, עושה אוקיי, ויש לי במה חדשה. אחרי שפתחתי במה חדשה, אני יכולה להתחיל את התרגיל שלי. כל התנועות בפלאש בנויות רק ורק שיש לי גוף של תנועה. גוף של תנועה אפשר לצייר, בשביל זה יש לי חלון Tools, איפה כל הכלים של התוכנה שלי, שנותנת לי אפשרות לצייר, להזיז, להגדיל, להקטין, לשנות צבע של הגוף שאני מציירת. בואו ניקח עיגול, נבחר עיגול, לוחצים על ה-Shift ומציירים פה גוף של הצורה שלי שאני צריכה לצייר אותה, שאני רוצה לעבוד איתה. אני לוקחת חץ שחור, לוחצת על הגוף שלי ותסתכלו בפרופרטיס, השתנה תמונה. התוכנה אומרת לי שעכשיו אני נמצאת בצורה פתוחה שנקרא Shape. תשימו לב, זה מאוד חשוב, שאם אני לחצתי על הצורה שציירתי או שהבאתי אותה עם החץ שחור והיא מסומנת לי כל מיני נקודות כאלו בפנים, בפרופרטיס כתוב Shape, זאת אומרת שתוכנה הזאת, הצורה הזאת היא פתוחה. יש לי פה צבע שאני יכולה לבחור אחר בשביל הדוגמה שלי. עוד פעם, בזמן שסימנתי את הצורה, לחצתי על delete של צבע, או בחלון Properties או ב-Tools, ושניתי צבע. זה שלב ראשון של העבודה שלי, אני ציירתי את הגוף. שלב השני של כל העבודה בפלאש זה בטיימליין, בציר הזמן, לסמן כמה זמן אני צריכה לתנועה. נבחר עכשיו 30 שניות, ולחיצה בציר הזמן לא רק נותנת לי סימן כמה זמן, עוד נותנת לי אפשרות לבחור פריים חדש. פריים חדש עוזר לי לשנות תמונה. אני לוחצת עכשיו על 30 שניות על הציר הזמן, ועל מקלדת אני לוחצת על F6. F6, לחיצה ל-F6, נותנת לי אפשרות לבנות פריים חדש. תשימו לב, שתי נקודות שיש לי בפריימים ראשון ושני, אומרים לי שיש פה פריים, בתוך הפריים יש צורה. צבע אפור שנעשתה בין השתי נקודות האלו מסמנת לי שאין פה שום צורה, שום שינוי צורה, שום תנועה. ואני באמת רואה שבראשון יש לי עיגול ובאחרון יש עיגול. אבל העבודה שלי צריכה להיות עם שינוי צורה. בגלל זה אני לוחצת על נקודה 30 שוב, ועושה delete, מוחקת את העיגול שלי. פריים השתנה, פריים נשאר להיות ריק עכשיו, תסתכלו, אין לו צבע ונקודה לבנה. שלהכניס פה צורה, אני אקח כלי טקסט, מציירת איזשהו עוד בפנים, כותרת איזשהו עוד בפנים, ואני רואה איזה שינויים עשיתי. קודם כל 30 עכשיו, פריים 30, עכשיו בצבע אפור עם נקודה שחורה, זאת אומרת שיש לי פה איזושהי צורה. יש לי עוד בצבע ירוק,
ויש לי סביב האות סימן כזה כמו מסגרת כחולה. סימן הזה כמסגרת, ובמקביל בפרופרטיס אני רואה שכתוב שזה טקסט, מסמנת לי שזו צורה לא פתוחה. שימו לב, מאוד חשוב. תנועה שאני רוצה לעשות, תנועה shape tween, אפשר לעשות רק ורק שצורה פתוחה. שלפתוח את הצורה, שלהפוך את האות טקסט לצורה, אני צריכה ללחוץ על שתי כפתורים במקלדת, Ctrl B. לחיצה על Ctrl B ישר שינה לי את התמונה. בפרופרטיס אני רואה שזה shape, שזה צורה, ובתוך האות V עכשיו אני רואה מלא נקודות לבנות שחורות כאלו שמסמנות לי שזה כבר צורה פתוחה. צורה פתוחה. יש לי שתי צורות, בפריים 30 צורה V, ובפריים ראשון צורה עיגול. שלעשות תנועה, אני צריכה ללחוץ בין שתי נקודות האלו, בתוך הציר הזמן, עם כפתור ימני של עכבר, ולבחור אחד בין השלושת השורות הראשונות שנפתחו לי בחלון חדש, חלון של הפריים. כל השלושת השורות האלו עוזרות לי לעשות תנועה אחרת עם הפריים. אני צריכה תנועה shape tween, שינוי צורה, shape tween. תשימו לב שסימן של shape tween, סימן בציר הזמן, צבע ירוק. צבע אפור, שאתם זוכרים, זה אין תנועה. צבע ירוק זה shape tween. בעצם העבודה שלי מוכנה, אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו. אני רוצה ללחוץ על דקה 45, לפתוח פה פריים חדש, בשביל זה אני לוחצת F6, ונתת בלי תנועה זמן בין 30 ל-45 שניות, שהאות V שלי כאילו תעצור. עכשיו כל העבודה שלי מוכנה. אני לוחצת על Ctrl Enter, שלבדוק מה עשיתי. יש לנו שינוי צורה. התרגיל שלנו מוכן, אנחנו עשינו אותו. מקווה שזה יעזור לכם בהמשך הלימודים. שלכם בהצלחה, להתראות.